את עצמאות, וגם קצת אחריה, מבחינה מוסרית הרגשתי הרבה יותר טוב, בגלל מה שעשו ליהודים בשואה, ובגלל שלא היה ספק שהערבים רוצים להשמיד אותנו, בשעה שאנחנו ראינו את עצמנו, אני חושב עד היום בצדק, כי אנשים שמיישבים את השממה וכו' וכו', ולא באים להרוג ולא באים לגרש. וכשהייתה בריחה, שחלקה אנחנו עשינו במו ידינו, אני עד היום חושב שזה היה מוצדק. כשנערכנו למלחמה נגד צבאות סדירים, היה הכרח לנקות את העורף. יש עם זה טרגדיות גדולות. העם היהודי עבר טרגדיה יותר. אני זוכר שבשנת ה-50 הייתי מפקד גוש מול רצועת עזה, הפחד הכי גדול שלי היה ממה שקרו מצד הפליטים. והיו דיבורים על זה. וניסיתי לשאול כמפקד גוש, מה אני עושה אם פתאום יבואו אלפי ערבים שבראשם נשים וילדים? אני לא יכול לראות עליהם. לא קיבלתי תשובה. והתוצאה, אין תשובה לשאלה. גם אין בעיה. בבקשה? גם אין בעיה כזאת. לא הייתה, אבל אז דיברו על זה. שנים דיברנו על זה. רגע, הם דיברו, והיה אפילו... אתה היית עוד ילד אז. לא הייתי. אבל דיברו על זה באופן פרקטי. הוא צודק, זה היה בשנות ה-50. זה היה בערך שנות ה-50. אני רוצה להגיד לכם מה זה עשה לנו. 20 שנה. קודם כל הם הניחו לנו מוקשים בנגב המערבי, ולא זו בלבד שהניחו מוקשים. כשאני ראיתי מוקש שבו... אנשים הרוגים, אבל לא מהמוקש, מזה שהתעללו בגופות וחתכו איברים. אז בשבילנו כל ערבי שעבר את הגבול, והגבול היה קו תלם, בסך הכל, לא גדר, היו יורים עליו. מדוע? כדי שלא יעשו את מצד הפליטים. ואני פעם תפסתי ילד 5 קילומטר מהגבול שבא לבקר את ביתו, והעברתי אותו לגבול, וידעתי שאני לא בסדר, כי מחר יהיו 2 ילדים. אז כשהגענו לקו הגבול, ואמרתי לו, תלך למחנה הפליטים, אז עשיתי פנים של רוצח, רצח בעיניים אמרת, אמרתי לו, אם אתה עוד פעם אחת תבוא, אני הראשון שאירע בך. אז מצד אחד, היו דברים, ולפי דעתי, נקודת התפנית בבעיה היה כפר קאסם. ובכפר קאסם אנחנו ראינו לאן אפשר להידרדר בעניין הזה שערך החיים של הזולת הוא אפסי. ואני שאלתי את עצמי, האם אם אני הייתי נותן פקודה, אתם יודעים שהייתה טרגדיה של סמל מג"ב, שבאו אב וילדים מהשדה, והוא ידע שעליו לקחת אותם לקיר כדי שיראו בהם, אז את האבא שלח לקיר את הילדים הוא לקח הביתה, והוא דאג שלא יספרו את זה, כי הוא חשב שיעמידו אותו לדין. בגלל שהוא לא הביא את כולם לקיר. ואני שאלתי את עצמי אם אני הייתי נותן פקודה לחיילים לירות בצורה כזאת, להעמיד לקיר, והם היו מבצעים. אין לי, יכול להיות שהיו כמה אנשים שהיו שוברים שתיקה אחר כך, אבל היו מבצעים. ופה השואה פעלה הפוך. מפני שפתאום התחלתי להרגיש את עצמנו כמו נאצי. אז אני ישבתי בשכם עם חבר של קצינים ו... יש לי עצה של מישהו צעיר. בדיון הישראלי אף פעם אל תעשה את ההשוואה הזאת, כי מיד הולכת למקומות כאלה זרים. אני עושה את ההשוואה בלב שלו. הוא רק מדבר על הרגשה פנימית. אני מדבר... בדיון הישראלי, כל דבר שאתה משוות על השואה ולנאצים, יוצא מכל דיון... אני מסכים איתך. אני מסכימה איתך. ובכל זאת, אני גאה שיש היום ארגונים שמאפשרים לי, לא בגלל שאני מסתדר איתם, ואני מקבל את כל מה שאמר פרופ' קשר על שוברי שתיקה. לצערי העמוק, הם לא עושים מאמצים עילאיים להגיע לצה"ל לתקן את הליקויים. וזה שזה שולחים קודם חומר החוצה, זה בעיה. באנגלית. זה בעיה. אבל אני יכול להסתכל על עצמי בראי שבמדינתנו יש אנשים שעומדים במאבק הזה. אני מרגיש יותר טוב עם זה, גם אם אני לא מסכים איתם.